שלום חברים, אז האם יש אלוהים או אין אלוהים? האם יכול להיות שיש אלוהים, האם יכול להיות שאין אלוהים? אז בואו ננתח את הסיפור. אז לפי שנכנסים לשאלה אם יש אלוהים או אין אלוהים, צריך קודם כל להגדיר מה הכוונה אלוהים. כשאנחנו לדוגמה שואלים האם יש בכף היד שלי פיל, האם יש פה פיל, צריך להגדיר מה הכוונה פיל, ואז נוכל לדעת אם יש פיל או אין פיל. לכן לפני ששואלים האם יש אלוהים או אין אלוהים, קודם כל צריך להגדיר מה הכוונה אלוהים. אז לצורך הדיון נגדיר שאלוהים זה משהו שקיים, משהו שישנו, והוא כל יכול והוא בלתי מוגבל. האם קיים משהו שהוא כל יכול ובלתי מוגבל? אם כן, בוא נאמר שזה אלוהים. אז השאלה האם יש משהו כזה, אין משהו כזה, יכול להיות משהו כזה, לא יכול להיות משהו כזה, אז ננתח את הסיפור. בואו נחשוב רגע אחד על כדור הארץ. כל דבר בעולם הוא יכול להיות או שהוא קיים בתוך כדור הארץ, או שהוא בעצמו כדור הארץ, או שהוא קיים מחוץ לכדור הארץ. אני אחזור ואגיד שוב, מתוך כל הדברים שקיימים בעולם, שקיימים במציאות, אפשר לחלק את זה לשלושה חלקים. דברים שקיימים בתוך כדור הארץ, דברים שקיימים נגיד מחוץ לכדור הארץ, ודברים שהם וכדור הארץ עצמו. זאת אומרת, יש את כדור הארץ עצמו, ויש את הדברים שקיימים בתוכו, ויש את הדברים שקיימים מחוץ עליו. בואו נדבר על מערכת השמש. יש את הדברים שנמצאים בתוך מערכת השמש, יש את מערכת השמש עצמה, ויש את הדברים שנמצאים מחוץ למערכת השמש. בואו נדבר על היקום שלנו. יש את הדברים שנמצאים בתוך היקום שלנו, נגיד, יש את היקום עצמו, ויש את מה נגיד שנמצא מחוץ ליקום, אם נגיד יש יקומים מקבילים. זאת אומרת, כל דבר, אם נחזור שוב לכדור הארץ, הוא יכול להיות או בתוך כדור הארץ, או שהוא בעצמו כדור הארץ, או שהוא מחוץ לכדור הארץ. עכשיו בואו נדבר על הדבר הכי גדול בעולם. מה הדבר הכי גדול בעולם? האם כדור הארץ הוא סך כל הדברים הקיימים? לא, כי יש דברים שקיימים מחוץ לכדור הארץ. האם מערכת השמש היא הדבר הכי גדול בעולם? לא, כי יש דברים שקיימים מחוץ עליה. האם היקום, מערכת שביל החלב, הגלקסיה? לא, יש מחוץ. האם מרחב המקום הוא הדבר הגדול ביותר שקיים? לא, יש גם את מרחב הזמן. האם מרחב הזמן הוא הכי גדול? לא, יש גם את מרחב המקום, יש את היקום שלנו, יש יקומים מקבילים, יש מלא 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 בלגן. לצורך העניין נגדיר שהדבר הכי גדול בעולם שקיים זאת המציאות. מה הדבר הכי גדול שקיים בעולם? המציאות. מה זה המציאות? כל מה שקיים. כל מה שקיים ביחד זה המציאות. עכשיו, בתוך המציאות עצמה יש דברים. יש את האצבע שלי, היא יכולה להיות פה, היא יכולה להיות פה, היא יכולה להיות, היא יכולה לא להיות, אבל סך כל הדברים שקיימים זאת המציאות. זאת אומרת, גם אם ננקה את כל הדברים שקיימים בעולם, מה יישאר קיים? מציאות ריקה, אבל תהיה מציאות. זאת אומרת, גם אם כדור הארץ יושמד, גם אם המפץ הגדול יחזור לאחור, גם אם לא משנה מה יקרה, המציאות תמיד תישאר קיימת. המציאות, שאני אומר המציאות, אני מתכוון לומר לדבר שמקיף את סך כל הדברים הקיימים. עכשיו נחזור שוב לכדור הארץ. כל דבר בעולם, או שהוא קיים בתוך כדור הארץ, או שהוא כדור הארץ, או שהוא קיים מחוץ לכדור הארץ. עד כאן זה הגיוני. עכשיו בואו נחשוב לגבי המציאות. לגבי המציאות בואו נחשוב. כל דבר שקיים, או שהוא קיים בתוך המציאות, או שהוא המציאות. אבל לגבי המציאות אין שום אפשרות שמשהו יהיה קיים מחוץ למציאות. זאת אומרת, עוד פעם, אם אנחנו מדברים נגיד על כדור הארץ, אז כל דבר או שהוא קיים בתוך כדור הארץ, או שהוא קיים מחוץ לכדור הארץ, או שהוא כדור הארץ. בוא נגיד לדבר על הגוף שלי, או שמשהו קיים בתוך הגוף שלי, או שמשהו קיים מחוץ לגוף שלי, או שזה הגוף שלי. אם אנחנו מדברים על המציאות, אז כל דבר בעולם או שהוא קיים בתוך המציאות, או שהוא המציאות. שום דבר לא יכול להיות קיים מחוץ למציאות. למה שום דבר לא יכול להיות קיים מחוץ למציאות? כי אם משהו קיים מחוץ למציאות, אז זה אומר שהמציאות היא לא המקיף הכי גדול, היא לא סך כל הדברים. אנחנו מגדירים שסך כל הדברים מקיימים, ניקח את כל הדברים מקיימים בעולם, במציאות, ביקום, מחוץ ליקום, כל הדברים כולל כל הדברים. ניקח את מימד הזמן ומימד המקום. איפה הם נמצאים? בתוך המציאות, הם חלקים מהמציאות. כל הדברים שקיימים, שהיו קיימים ושיהיו קיימים. סך כל הדברים ביחד זה המציאות. אם נשמיד את כל הדברים כולם, מה יישאר? מציאות. מציאות כמשהו בסיסי.
אז שום דבר לא יכול להיות קיים מעבר למציאות כמשהו בסיסי, ולכן כל דבר בעולם, או שהוא קיים בתוך המציאות, או שהוא המציאות. עכשיו בואו נחזור לדבר לגבי אלוהים. אלוהים, או שהוא קיים בתוך המציאות, או שהוא המציאות. נכון? כל דבר בעולם, בסוף, או שהוא קיים בתוך המציאות, או שהוא חלק מהמציאות, או שהוא המציאות עצמה. עכשיו, אם נאמר שאלוהים הוא המציאות עצמה, אם נאמר יש אלוהים, ואלוהים הוא המציאות עצמה, אז בוא ננסה להבין מה זה אומר. האם אלוהים והמציאות זה בדיוק אותו דבר, או שזה שני דברים שונים? אם זה שני דברים שונים, אז זה לא המציאות. את צריך להבין מה זה אומר שני דברים שונים, מה ההבדל בין אלוהים למציאות. אבל אם נאמר שאלוהים והמציאות זה בדיוק אותו דבר, נגיד שהמציאות, אלוהים זה מילה נרדפת למציאות, המציאות זה מילה נרדפת לאלוהים, נניח שזאת האמת, זאת אומרת שאני חלק מאלוהים, זה חלק מאלוהים. האצבע הזאת היא גם חלק מאלוהים, ומה יש בין האצבע הזאת לאצבע הזאת? גם יש את אלוהים, הכל זה אלוהים, המציאות זה אלוהים, וזהו. עכשיו, אם אנחנו נאמר שאלוהים הוא המציאות, אז ממילא כל המשמעות של תורה, מצוות, כל הדברים האלה מאבדים את המשמעות שלהם, שכר, עונש, טוב, רע, הכל מאבד את המשמעות. אם נאמר שאלוהים הוא המציאות עצמה, אז מי נתן את התורה? אלוהים. מי כתב את העיתון בבוקר? אלוהים. מי מדבר עכשיו? אלוהים. מי עשה קורונה? אלוהים. הכל מאלוהים. אז אם נאמר שהמציאות היא אלוהים, ואלוהים הוא המציאות, אז כל מה שקורה זה מאלוהים. הכל כולל הכל. אם אתה נוסע לאן בשבת, מי עושה את זה? אלוהים. אם אתה מפחד לנסוע לאן בשבת, מי עושה את זה? אלוהים. כל מה שקורה זה אלוהים. וזהו. ואז אין שום משמעות לאני מול אלוהים. זה בדיוק כמו שהאצבע שלי לא יכולה לשרת אותי, כי היא חלק ממני. אז כל הרעיון של אני נותן דין לאלוהים, זה לא הגיוני, כי אני חלק ממנו. כאילו זה כמו האצבע ביחס לגוף. האצבע ביחס לגוף היא חלק מהגוף. כאילו אין פה, האצבע לא יכולה לתת דין וחשבון לגוף, כי היא חלק ממנו. אז אם נאמר שאלוהים הוא המציאות, אז ממילא כל הרעיון הזה של המערכת יחסים בין הבן אדם לאלוהים, כאילו זה מישהו אחר, זה הולך לאיבוד. עכשיו בוא נניח שאלוהים הוא לא המציאות, הוא בתוך המציאות. אז אם אלוהים הוא בתוך המציאות, אז קודם כל זה אומר שהוא לא אינסופי. כי יש אותו, ויש דברים אחרים, הוא חלק ממשהו, הוא לא אינסופי, הוא לא סך כל הדברים, הוא לא בלתי מוגבל, כי הוא חלק ממשהו אחר. אם אלוהים הוא המציאות, אם הוא המציאות, אז זה מה שאמרתי קודם, אם הוא חלק מהמציאות, אם הוא בתוך המציאות, אם הוא קיים, יש מציאות ויש את אלוהים ויש אותנו. אז אלוהים הוא לא ישות אינסופית, הוא לא בלתי מוגבל, הוא לא כל יכול וכו' וכו'. עכשיו אני אתן דוגמה נוספת. שום דבר בעולם לא יכול להיות במקום ובזמן שבו נמצא משהו אחר, שהוא לא הוא. עוד פעם, שום דבר בעולם לא יכול להיות במקום ובזמן של משהו אחר שזה לא הוא. לדוגמה, האצבע הזאת לעולם לא תוכל להיות איפה שנמצאת האצבע הזאת באותו מקום באותו זמן. זאת אומרת, האצבע הזאת יכולה להיות איפה שנמצאת האצבע הזאת, יכולה להיות, אבל בשביל זה שזה יקרה צריך שאם האצבע הזאת והאצבע הזאת זה שתי ישויות שונות, אז מה שצריך לקרות זה שהאצבע הזאת תפנה את מקומה, ואז בזמן אחר האצבע הזאת יכולה להיות איפה שהייתה האצבע קודם. אבל שום ישות בעולם לא יכולה, לדוגמה, יש הרבה דברים כאלה, אבל זאת אחת הדוגמאות, שום ישות בעולם לא יכולה להיות באותו מקום, באותו זמן, עם ישות אחרת שזה לא היא. אין אפשרות. אתה יכול להיות איפה שהקיר נמצא, אבל אי אפשר באותו מקום, באותו זמן. אם אתה והקיר זה שני דברים שונים, אתם לא יכולים באותו מקום, באותו זמן להיות באותו, לא יכולים להיות באותו מקום, באותו זמן, שתי ישויות שונות. עכשיו, אם אלוהים, לדוגמה, הוא חלק מהמציאות, אז הוא נגיד, לדוגמה, לא יכול להיות איפה שאני נמצא, באותו מקום, באותו זמן. שום דבר בעולם לא יכול להיות באותו מקום, באותו זמן, איפה שאני נמצא. חוץ מדבר אחד, מה הדבר האחד שיכול להיות בכל מקום, בכל זמן? המציאות, כי המציאות נמצאת בכל מקום, בכל זמן. ולכן זה אומר, חברים, שוב פעם שתחשבו על זה. אלוהים, הוא לא יכול להיות מחוץ למציאות, כי מחוץ למציאות אין שום דבר, ואם אלוהים נמצא מחוץ למציאות, אז הוא המציאות. אם אלוהים נמצא מחוץ למציאות, אז מה הכוונה מחוץ למציאות? שיש את המציאות? בוא נניח שאלוהים נמצא מחוץ למציאות. אז איפה המציאות נמצאת? בתוכו או לידו? אם אלוהים נמצא מחוץ למציאות, והמציאות נמצאת בתוכו, אז הוא המציאות.
ואז אנחנו המציאות, וכאילו אנחנו חלקים ממנו בכל מקרה. ואם נאמר שאלוהים נמצא מחוץ למציאות, אבל זה לא שהמציאות בתוכו, המציאות נמצאת במקביל אליו. זאת אומרת, יש את המציאות ויש את אלוהים. אוקיי, אז הוא לא, אז אלוהים הוא לא הכל, המציאות היא לא הכל, ויש משהו שמקיף את אלוהים ואת המציאות. אז אם אלוהים אמרנו ככה, מחוץ למציאות והמציאות בתוכו, אז הוא המציאות. אם הוא במקביל למציאות, אז הוא חלק מהמציאות היותר גדולה. אז בקיצור, מה אנחנו מבינים? שאלוהים, או שהוא המציאות, ואז כל הקשקוש הזה של דת, מצוות, וכל הסיפור הזה, זה קשקוש מארץ הקשקושים, שמי מציא אותו? אלוהים. ומי אומר את מה שאני אומר עכשיו? גם אלוהים, כי אלוהים והמציאות זה אותו דבר. או שאני אומר שאלוהים הוא חלק המציאות, ואז אם אלוהים הוא חלק המציאות, אז הוא לא שונה ממחבל מדעש. זאת אומרת, אין לו שום יתרון עליי, אין לו שום יתרון על ג'וק, בדיוק כמו שלי אין יתרון על ג'וק, לאלוהים אין יתרון עליי, אני והוא חלקים המציאות. יש את כדור הארץ, יש את השמש, יש את מחלת הסרטן, יש את מחלת הקורונה, ויש את אלוהים. אבל זה לא איזה משהו שהוא כל יכול, שהוא בלתי מוגבל, או כל הקשקושים האלו. הוא לא ברא את העולם ולא שאר הסיפורים, כי הוא חלק מהעולם, בדיוק כמו כל שאר החלקים שנמצאים פה. בקיצור, תחשבו על זה. עכשיו יש עוד תפיסה שאומרת שאולי אלוהים זה משהו שהוא בכלל מחוץ להיגיון. אז תסבירו לי על מה מדובר ונוכל להתייחס לזה ברצינות. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב האם יש אלוהים, מה זה אלוהים, הוכחות שיש אלוהים, מה זה מציאות, האם יש מציאות, האם יש הוכחה שיש אלוהים, איך להוכיח שיש אלוהים, איך להוכיח שאין אלוהים, כל מה שעולה בדעתכם, ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.